את אברהם אבינו שניגש לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, במה ידע כי ירשנה? איך אני יודע שאני ירש את ארץ ישראל? ואומר אליו, כי חל יגלה משולשת, ועז משולשת, ועין משולש, וטוב וגוזל. ויקח לו את כל אלה, ויוותר אותם בתווך, ויתן איש ביתרו לקראת רעהו, ואת הציפור לא בתר. וירד העית על הפגרים, וישב אותם אברהם. זאת אומרת, אברהם שואל מהקדוש ברוך הוא, מה הסימן שאני יודע שאני ראה את ארץ ישראל? אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח לי עגלה משולשת. מה הקשר בין השאלה לתשובה? איך אני יודע שאני ראה את ארץ ישראל? תן לי סימן. אומר רשי, עגלה משולשת, עין משולש, בתור וגוזל, זה רמז לקורבנות. בזכות הקורבנות, ישוע עם ישראל את ארץ ישראל. אז אברהם אבינו לוקח את כל אלה, ויוותר אותם בתווך, חותך אותם, שם איש ביתרו לקראת רעהו, שתי חלקים, והוא עובר באמצע, ככה היה דרך קורתי ברית. וירד העית על הפגרים, עית, כולם יודעים מה זה עית, כן? יורד על הפגרים, לקחת אותם, וישב אותם, אברהם לשון ישיבה, יעיף אותם. ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה אברהם, על אברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את אשר גוי אשר יעבוד דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה. מה זה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו? רמז לצרות וחושך של גלויות. יראה לאברהם אבינו את כל הצרות שעם ישראל יעבור בכל הדורות, עד המשיח. אז אברהם רואה את זה, אז אימא חשיכה גדולה נופלת עליו. אבל, אם תראו, באמת הרבה צרות עבר העם שלנו. צרות צרורות. אי אפשר לספור את זה. כמה צרות עבר עם ישראל. אם זה במצרים, גרי זרעך בארץ לא להם, שזה תחילת השיבוד שהיה. אם זה אחר כך בכל הגלויות, אם זה נבוכדנצר, אם זה סנחריב, אם זה המן הרשע, אי אפשר לספור. מי שיסתכל בספר מלכים, מה שעבר עם ישראל, וואו, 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 כמה צרות אי אפשר לספור. חדל לספור, כן מספר. ואם זה אחר כך, בדורות המאוחרים יותר, אם זה האינקוויזיציות והגירושים, ומה שהיה בשואה, ליל הבדולח, אי אפשר לספור. אחר כך עוד שאר המלחמות, ועד רגע זה. מלחמות וצרות ומחבר, אי אפשר, אני לא רוצה אפילו להזכיר. פחד אימים. כמה תאונות וכמה בעיות, נורא והיום. אבל רבותיי, כל זה לקראת גאולה גדולה. אתם יודעים, אנשים יודעים לראות את מה שקורה עכשיו. אדם יכול להיכנס לחדר ניתוח ולצרוח על הרופא, רוצח, רשע, יימח שמך, תתבייש לך, מה אתה חותך אותו? מה הוא רואה? הוא רואה סכין ופותחים בן אדם. הוא הוציא לו את הלב, עושה לו את הלב פתוח. זה דאעש. מה באמת? טיפש. אם הוא לא יעשה לו את זה, הוא מת. הוא רופא. הבן אדם, יש לו בעיה בלב, טפלים לו בלב. לראות לרגע זה בעיה. אני אספר לכם, יום בצהריים הייתי אצל רופא שיניים. לקחתי את הבנות שלי רופא שיניים. אני יושב שם. זה איזו אישה חילונית. התחילה לדבר עליו ועל דה. ומטבע הדברים על מה שקורה במדינה, ופתאום אומרת לי, סלח לי, אתה בן אדם מאמין, נכון? מודה באשמה. מודה באשמה. איך אתה מסביר את זה, איפה היה הקדוש ברוך הוא לפני 3 שבועות? אמרתי לה, איפה שהוא נמצא היום, באותו מקום. הוא היה, הוא עובד, והוא יהיה. אז איך אתה מסביר את זה? למה הוא לא עשה כלום? אמרתי לה, גברת, תגידי לי, את רואה מה היה, נכון? אבא נתן לו סטירת לרי חזקה, אבל נשאר אותך שאלה אחרת. את יודעת מה יכל להיות ומה היה צריך להיות והשם עצר את זה? כמו שאמרתי לכם בזמן האחרון שעשינו חשבון, 3,000 מחבלים עם קלצ'ניקוב, עם הנשק שהיה להם, הם יכלו להרוג. רבותיי, עם קלצ'ניקוב, עם אחד הורג 10, הוא ליצן. 3,000, כל אחד הורג 10, אתם יודעים שזה 30,000. אם היו מתפרסים בארץ, ועוד אמרתי לכם, הלכו בשטח פתוח וראו שהכל פתוח, מצלצלים לחברים, חבר'ה, השטח פתוח בעוד 10,000, 20,000 מחבלים. יש להם שם 40,000. למה הם לא עשו את זה? מי סגר להם את השכל? למה הם התעכבו כל כך הרבה בבתים לנסר סורגים, לפרוץ דלתות, שעה הם נלחמו, ישבו, שתו, כל העם טומטמים. לך לעבוד, טמבל. אבל השם סגר להם את השכל.
הם היו מטומטמים. השם, רבותיי, הם היו מתפזרים בארץ, אני לא רוצה לתאר מה היה קורה. אני לא רוצה לתאר ולחשוב על זה אפילו. לא רוצה לתאר. אתם ראיתם מה עשו מכוניות, הם חוררו אותם. תראו לזכם, רק אחד מגיע, אוטו אחד, טויוטה כזאת מגיע לכביש גאה, והם עומדים שם ורק יורים. אתם לא רוצים לתאר לעצמך מה היה קורה. אמרתי לה, תגידי לי, את התצריט הזה חשבת? אמרתי לא. אמרתי, הגיע את מה שתתחיל לחשוב. והכי מצחיק, תגידי לי, עד היום כשכן הצלחת, אמרת שזה הקדוש ברוך הוא? למה כשיש צרות זה הקדוש ברוך הוא? כשזה טוב, זה אני. אם יצליחו במלחמה, מה יגידו? צהל ריסק אותם, אנחנו! ואם חס ושלום יש הפסד, איפה הוא? תגיד לי, אהבל, אמרתי פעם, בן אדם שנולד לו בן, אחי, תגיד מברוק, באחוק יש בן. שנולד לו בת, אשתי הביאה בת. הבת זה אשתו הביאה, בן הוא הביא. בהצלחות, כתוב ככה, אומרים הכישלון הוא יתום. הכישלון הוא יתום, כמו היום. מי אשם במה שהיה בשבעה באוקטובר? לא אני, לא אני. מי? שיש הצלחות? זה בזכותי, בזכות... פתאום בהצלחות זה כולם הם הזוכים, ברוך השם. זה טבע הטיפשי שיש לבני האדם. לראות את הרגע ולראות גם את מה שלא. איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה? איפה הוא היה? איפה הוא היה? נגיד לך איפה הוא היה. לצערנו אנשים, יש להם בשכל משהו תקוע להם בראש, שכאילו הקדוש ברוך הוא לא יכול להעניש. כאילו מישהו פתח פרשת כי תבוא לראות את הכללות שיש שם? מה, למי זה נאמר? לאיגואנות? למי נאמרו הכללות פרשת כי תבוא? לא הבנתי. לאיגואנות, לכלבים, לחתולים, לגויים. אנחנו מדבר עלינו. ואם לא, תשמרו. עם מי הוא מדבר? מה? בדרך כלל, והכי מצחיק, זה אלה ששואלים, זה אלה שעושים הכי הרבה עבירות. מי ששומר, לא שואל. ומי שלא שומר, שואל. זה מוזר, זה צריך להיות דפור. רק מי ששומר מאמין ויודע, מי זה היד המושטת? שבטך ומי שענתך אם אני נחמוני. שבטך זה המקל שלך. מנחם אותך שיש מקל ביד הקדוש ברוך הוא ומרביץ לך? כן. שבטך! שאני יודע שהמקל זה שלך, וזה לא מקרה, אני שמח. למה אני יודע מי מחזיק במקל? זה אבא שלי. כפרה עליך, ריבונו שלם, הכל טוב. מה שאתה עושה זה הכי טוב. אנחנו רבותיי לא מבינים כלום, אבל מתיימרים להבין הכל. כל אחד נהיה פרשן דאטה, כולם מפרשים וכולם מסבירים וכולם... הלו, בן אדם, תתחיל להבין. בן אדם, תתחיל להבין שיש כאן בעל הבית ויש מנהיג לבירה ויש דין ויש דיין והדיין רחמן. אבינו מלכנו, אבינו, אין לנו מלך אלא אתה. ריבונו של עולם, אם אתה לא עוזר לנו, אין אף אחד שיכול לעזור לנו. אין. אם אתה לא תעזור, אין לנו מי שיעזור לנו. ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עינינו. אנשים אומרים נעשה ככה, ונעשה ככה, ונעשה ככה, ואם נעשה ככה אז יהיה ככה. הלו, ואנחנו לא נדע מה נעשה. עליך עינינו. אין אף אחד שיודע מה לעשות. רק אחד יודע מה לעשות, ויודע איך לעשות, והוא שמדריך את האדם מה לעשות. אנחנו לא מבינים שום דבר מהחיים שלנו. ברגע שיש רבותיי, אצל אברהם אבינו, את כל הדברים הללו, שימו לב רבותיי, לנבואה מדהימה, שהקדוש ברוך הוא נותן לאברהם אבינו, שאנשים לא שמים לב אליה. קוראים אותה בפרשת שבוע, ככתבה וכלשונה. תורה זה לא עיתון. קוראים ומבינים. תחת המפרשים, מה אומר רשי? מה אומרים חז"ל? אומר רשי, מי זה כל הדברים האלה? אומר רשי, ויוותר אותם, חילק כל אחד לשני חלקים, וכולי, בסדר, הסברנו את זה כרגע, שם חלק פה, חלק פה, עובר באמצע כדרך קורתי ברית. ואת הציפור לא בתר, את מי הוא בתר? את מי הוא בתר? את העיל, משולש, עז משולשת והעיל משולש, אותם הוא בתר, חתך לשניים, אבל את הציפור לא חתך לשניים, למה? אומר רשי, לפי שהאומות עובדי כוכבים ומזלות נמשלו לפרים ואלים וסעירים, שנאמר, סבבוני פרים רבים, אבירי בשן כתירוני, נכון? אז הגויים נמשלו לפרים, אז אותם הוא חתך. ואומר, והעיל אשר ראית, בעל הקרניים, מלכי מדי ופרס.
כל אומה נמשלה למשהו אחר. זה אומר בצפיר והסעיר מלך יוון. וישראל נמשלו לבני יונה. שנאמר יונתי בחגבי הסלע. לפיכך ביטר הבהמות רמז שיהיו האומות קלים והולכים. כולם ימותו. בעת הציפור לא ותה רמז שיהיו ישראל קיימים לעולם. עם ישראל לא מתקלה. מי שהתקלה רבותיי זה הגדולים הללו שאתם רואים אותם היום. או, רוסיה, פוטין, פודינג. הביתה! רבותיי כל אלה לא שווים כקליפת השום. אין גויים כמרמיד דלי. וכשחה כמו זניים נחשבו. מישהו יודע מה זה מרמיד לי? מר זה טיפה. שזה קוראים לחודש חשבן שלנו. מר חשבן. טיפת חשבן. זאת אומרת טיפת של גשמים יורדת בו. מתחילים הגשמים. אז מה אתה נבל? מה אתה נבל? מה אתם מתפחדים? מה אתם עם ישראל מתפחדים? יש בעל הבית. יש כאן מנהיג. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אנחנו נתונים בידי הטבע? רש"י אומר בסוף, וישב אותם אברהם. נכון? וירד עית על הפגרים, וישב אותם אברהם. מי זה הפגרים אמרנו? זה אומות העולם. שאותם ביטר, נכון? מה אומר רש"י? וישב אותם לשון נשיבה והפרחה. ישב רוחמו, ישב רוחו יזלו מים, ישב מלשון נשיבה. רמז שיבוא בדוד בן ישי לחלותם, ואין מניחים אותו מן השמיים. דוד רצה לחלות האומות, כל שונאי ישראל, לא הצליחו, לא הצליח, לא נתנו לו מהשמיים. עד שיבוא מלך המשיח. רבותיי, יש אחד שיבוא ויעשה כאן סדר. והמשיח יבוא ויעשה פה סדר. רבותיי, יש בפרשה שלנו גם את ישמעאל. מה כתוב על ישמעאל? צערנו, אברהם התפלל עליו. ואברהם נולד לו ישמעאל ממי? מהגר המצרית. תלדלה הגר לאברהם בן ויקרא אברהם שם בנו אשר ילדה הגר ישמעאל. תכף תראו גם למה קראו לו ישמעאל. אחר כך, מה כתוב עליו? לפני זה, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתה המלאך עם הגר. הוא אמר כי שמע השם אלוניך. הנה חלך הרע ויולדת וילדת בן, קראת שמו ישמעאל כי שמע אדוני אלוניך. והוא יהיה פרא אדם. ידו בכל ויד כל בו, ועל פני כל אחיו ישכון. רבותיי, זה מטורף. אנשים לא מאמינים בתורה? תסתכלו מה רש"י אומר. פרא אדם אוהב מדבריות לצוד חיות. כמו שכתוב, וישב במדבר וירווה קשת. ידו בכל ליסטים, הוא גזלן. אתם מכירים אותם, כן? ביד כל בו, הכל שונאים אותו ומתגרים בו. ועל פני כל אחיו ישכון, שיהיה זרעו גדול. תראו לי בעולם מקום שאין שם ערבים. צרפת? יותר מצרפתים. רוסיה? ראיתם אתמול מה היה שם. ארצות הברית? מלאה ערבים. אין חור בעולם שלא תראו אותם. אין חור בעולם, רבותיי, לא תראו כמויות של ערבים בטירוף. למה? על פני כל אחיו ישכון. הוא יהיה גדול. אבל מה? בואו תסתכלו, אני קורא לכם עכשיו משהו, ואתם תגידו אם זה לא נבואה. אני קראתי את זה, אני התעלפתי. שימו לב, חרב נטושה. שימו לב, רבותיי, למילים. אומר הפרקי דרבי אליעזר, למה נקרא שמו ישמעאל? שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע נעקת העם. אתם יודעים מה זה נעקה? לשמוע את הכאב של עם ישראל. עזוב, עזוב את זה עכשיו, חכה. שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע נעקת העם ממה שעתידים בני ישראל לעשות בארץ באחרית הימים. עם ישראל יצרכו. מה זה נעקה? זה זעקה שאדם צועק מהנשמה שלו. זה מה שקרה לנו בתקופה האחרונה. אנשים הגיעו למצב שאף אחד לא יכול להכיל לראות מה שהיה פה. שמעתם על ההוא מסכן שהתאבד עם האוטובוס. שהוא לקח ילדים והוא ראה מראות, מסכן, הוא לא יכל להחזיק, הוא יושב בבית, לא דיבר כמה אימא שהוא הרג את עצמו. אנשים לא יכולים לראות מה שהיה שם ולא לשמוע ולא להכיל את זה. זה גדול וכבד, זה ממש שואה. זה ממש שואה שהתרחשה בימינו בשבע, שמונה שעות. זה פשוט מטורף. טוב? למה? מה הולך לשתות ישמעאל באחרית הימים? שלוש מלחמות של מאומה עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים, שנאמר מפני חרבות נדדו ואין חרבות אלא מלחמות. עם ישראל יהיה נודד בתוך ארצו מפני מלחמות שיעשו הישמעאלים. נודדים עכשיו או לא? לא. כך אומר הפרקי דרבי אליעזר. עכשיו שאני מדבר, אף אחד לא נכנס באמצע.
נודדים בארץ, כן. אלה מהצפון, העיפו אותם מהבית, הם קוראים לעצמם פליטים. מהדרום, עפו מהבית, קוראים לעצמם פליטים. כן או לא? כן. אחת ביער, מפני חרב נטושה, ואחת בים, מפני קשת דרוכה, ואחת בכרח גדול שברום משהו כבד משניהם. המאומה הראשונה שישמעאל יעשה תהיה דווקא ביער. אנשים יהיו נודדים ממקום למקום אין להם בית. ולמה? מפני חרב נטושה. מה עשה ישמעאל? אמר הנשכנו נשיכת חמור. כך אומר המדרש. מה זה נשיכת חמור? למה נשיכת כלב? כי כלב גם שובר את העצם. נשיכת כלב כואבת, חמור שובר את עצמות. נשיכת חמור מזיקה את עצמיות הגוף כמו סכינים, אבל הם לא חמורים. רבנו בחיי כותב שישמעאל זו אומה של מזל הקרב. תקשיבו למילים הבאות רבותיי. מה המזל של ישמעאל? הקרב. ובאיזה חודש שולט מזל הקרב? חשבן, החודש שלנו. מתי הייתה המלחמה התחילה? אצלנו. הוא החודש של מזל הקרב, הוא חודש של מים זדונים, כי בחשבן היה מבול. לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי מים שטפונו המים הזדונים. אומר רבי חיים ויטל, מי זה האדם הקם עלינו? זה ישמעאל. ישמעאל הוא גם הקרב וגם יש לו מזל בחודש חשבן. החודש הזה הולך להיגמר. עוד מעט המזל שלהם נופל. עוד רגע. החמור שובר את העצמות ומחלה את הגוף, אבל הקרב הוא קצה קיצה קטנה בגוף, לכאורה אין נזקים כבדים. אבל הרעל שלו מחלה את הנפש. נראה שהחמור אפילו הבין שאפילו הכלב לא נושך אם הוא, לא, אם הוא הולך למות. הם נטשו את החרב ועברו לקוץ קיצת הקרב בחודש חשבן. הם שורפים את היערות, כי נמאס להם לשבור את הגוף, הם רוצים עכשיו לחלות את הנפש, הם רוצים נעקות. מספרת הגמרא, תקשיבו טוב, שפעם אחת עלה רבה בברחנה, במדבר עם סוחר ישמעאלי. המוהל אמר לו, אותו ישמעאלי, בורר לך את הר סיני שקיבלתם עליו את התורה. הלכו לשם וראו שמקיפים את הר הקרבים בגודל של חמורים. כמה מספר המדרש? ורבה ברברחנה שמע בת קול שאומרת, אוי לי שנשבעתי. ועכשיו שנשבעתי מי מפר לי? כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אוי לי שנשבעתי. רבה ברברחנה, זה שעת רצון, משמיים רצו להגיד, עשו את זה בשביל שהוא יגיד, אני מפר. אבל הוא לא יפר. רבה ברחנה לא יפר את השבועה, משום שסבר שהשבועה הייתה אותה שבועה שנשבע השם שלא יביא עוד מבול לעולם. אבל למה הקדוש ברוך הוא רוצה לחזור להביא מבול לעולם? מפני חרב נטושה. זאת אומרת, רבותיי, אומר הרב, תדע לך, שכל זה, שברגע שעם ישראל נוטש את התורה, שניתנה בהר סיני, מה מחכה לו למטה? הקרבים. מי זה הקרבים? זה הישמעאלים. פשוט רבותיי, מי שלא מתבונן, אני לא יודע מה יש לו בתוך הראש. יש לנו רבותיי כתובים שחור על גבי לבן. מה קורה בימים שלנו, במצב שלנו, בארץ שלנו, ובעת הזאת. אנחנו מוקפים בערבים מכל פינה. איפה שלא תסתכל. אם תחשוב שזה רק מבחוץ, זה מהדרום שזה עזה, וזה הצפון שזה חיזבאללה. בתוך הארץ שלנו כמה מחבלים יש? יש לכם מושג? אתם יודעים באיזה עמדות מפתח הם יושבים פה בארץ? כל בית חולים הם מפוצצים בערבים. רופאים, אחיות, אלה שנמצאים בבתי המרקחת, רוקחים. רבותיי, בכל פינה שאתה לא הולך, כל סופר, הרמות מהם, נתנו לנו שנהיה בתלות בהם. רבותיי, ניסים, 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 ניסים של כל רגע שאנחנו כאן. ואנחנו מסביב מוקפים בסוריה, לבנון, איראן, בר מינן מה שהולך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הכוח של עם ישראל, זה לא הכוח שלנו רבותיי, אלה ברכב, אלה בסוסים, ואנחנו שם השם אלוקנו להזכיר. הכוח שלנו רבותיי זה התפילה. הכוח שלנו זה התפילה. הכוח שלנו זה המצוות, זה האחדות, זה החיבור. ברגע שאנחנו נהיה מחוברים, מה יכול לחבר בין בני האדם? מה הדבר שהכי מחבר בין בני האדם? הכי מחבר בין בני האדם רבותיי זה התורה שלנו. התורה היא מאחדת את כולם סביב אותו מקום, סביב אותו עניין. עם ישראל סביב לקדוש ברוך הוא והשם סביב לעמו מעתה ועד עולם. החיבור שמחבר בין בני האדם, אין בעולם משהו שמחבר כמו התורה שלנו. כל אחד מוצא את עצמו בתוך התורה. כל אחד שקורא בתורה רואה פסוקים, הוא רואה את עצמו בפנים. הרמב"ן כותב שבפרשת האזינו, רק בפרשת האזינו בלבד, אני לא מדבר כבר על כל התורה,
במילה בראשית, בוא נלך לגאון מווילנה לפני זה. הגאון מווילנה אומר שבמילה בראשית יש את כל התרי"ג מצוות, רק במילה בראשית. אז מישהו ישר קפץ ושאל אותו, כבוד הרב, כל דבר בראשית, אתה יודע מה, תגיד לי פדיון הבן איפה כתוב בראשית. זה לא פשוט. בראשית, בן ראשון, בן ראשון, בן ראשון, אחר 30 יום תפדה. אמר לו, כל מצווה שתשאל אותי, אני אענה לך. אני לא קראתי את כל הזה. אומר הגאון מווילנה, הכל מקופל במילה בראשית. התורה שלנו היא ים שאין לו לא התחלה ולא סוף. אומר הרמב"ן בפרשת האזינו, כתוב כל מה שיקרה עם כל יהודי מאז בריאת העולם, עד סוף העולם, את השם שלו, מה יהיה איתו, איך הוא יחיה ואיך הוא ימות. כך כותב הרמב"ן. היה לו תלמיד שקראו לו אבנר. קראו לו אבנר. והוא פרק עול ויצא לתרבות רעה. והוא עשה, השם ירחם, מה הוא לא עשה? את כל העבירות שבעולם בעל מנת להכיס. אמר לו יום אחד אבנר, אני שמעתי ממך, אומר לרמב"ן, שאתה אמרת, שכל אדם רמוז בתוך הספרה שאתה עזינו. תגיד לי איפה אני רמוז. אמר לו, אני אגיד לך איפה אתה רמוז, ואני אגיד לך גם מה רמוז עליך. אמר לו, אתה תמות מיטה משונה. אמר לו, אתה תטבע בים. אמר לו, מה? איפה זה כתוב? אמר לו, תראה כתוב מהפסוק. אמרתי אף אהם, אשביטה מאנוש, זכרם. אף אהם, האות השנייה, איך זה הולך? אשביטה, כן, כל עוד שלישית. אף אהם, האות השלישית א', אשביטה, האות השלישית ב', מאנוש, האות השלישית נון, זכרם, האות השלישית רש. הנה אבנר. אמר לו, אתה תמות מיטה משונה. רבותיי, הבן אדם הזה הלך, נסע בים, וטבע, כך היה סופו. הרמב"ן אמר לו את זה מראש, כתוב אותה בתוך התורה. אמר לו, אתה לא מאמין שכתוב בתורה? הנה, אני אגיד לך. זה מה שיהיה איתך. זאת אומרת, בתוך התורה שלו מקופל כל בן אדם, אין משהו שלא מקופל בתוך התורה, ולת לחמידי דלרמיזה באורייתא. הכל, בכל, מכל כל, תחילה וסוף, הכל מתחיל בתורה ונגמר בתורה. התורה מתחילה באות ב' ונגמרת באות ל'. בראשית, לעיני כל ישראל. כך אנחנו מסיימת את התורה. ב' ל', לב, לב ליבו של האדם, של העולם, של כל הגלקסיות, של הכל הכל, מתחיל בתורה ונגמר בתורה. אין משהו אחר שיכול להחליף את המציאות שלנו כעם. אנשים נחפשים תחליפים וחיפשו תחליפים, לחפש, להחליף את הקדוש ברוך הוא בדברים אחרים. אבל אתם יודעים לאן זה הגיע, לאיזה שוקת שבורה. אנשים האמינו בערבים? האמינו בערבים? הם חברים שלנו. נעשה איתם שלום, נעשה איתם להתראות. ניתן להם זה, הם יהיו ילדים טובים. יש איגרת הרמב״ם, אני לא ראיתי אותה, אתמול חבר, אמי סיפר לי. אומר, אני חייב לתת לך לראות מה כתוב שם. אומר הרמב״ם שם, אנשים לא מבינים, בחיים לא ניתן לעשות שלום עם ערבים. מילים של הרמב״ם. הוא אומר, הם תמיד יתקיעו לך סכין בגב, אתה תטיב איתם והם יהרגו אותך. מילים של רמב״ם. פה בארץ כמה שנים לקח להם ללמוד את זה. לא הם בסדר, אסור לראות, תואר הנשק, אסור לראות, שנאמר אל תירא עבדי יעקב, אל תירא ישראל, אסור לראות. בלבלים את השכל. דוד המלך יוצא למלחמה, זה מלחמה, הוא שוחט את כולם. לא, הרובוד אוף אויבי והשיגם לא אשוב עד כלותם. מלחמה זה מלחמה. אויב הורגים. אויב לא מלטפים. אויב לא מחבקים. אויב הורגים. ואם המסר הזה היה ברור לכל אומות העולם, אם אנחנו היינו בסדר, אז השם היה נותן לנו את הכוח הזה להיות כאלה. אבל כשאתה עוזב את התורה, אז אתה נהיה רחמן על אכזרים ואכזר על רחמנים. ואתם רואים את זה במציאות, איך זה קורה. מתאכזרים על מתנחלים, מתאכזרים על יהודים, וכל משפט של ערבי וכל משפט של שייח הוא יוצא חלק. תגידו לי אתם, אני אשאל אתכם שאלה הכי פשוטה בעולם. איך זה ייתכן, רבותיי, שעד היום בכל יישובי איו"ש, יהודה ושומרון וירושלים, יש לך מסגדים, שהמסגדים האלה תמיד משמשים לטרור, ושם יושבים שייחים, שכל הנאומים שלהם זה הסתה. איך המדינה לא עצרה ולא עוצרת אותם עד עצם, עד הרגע הזה אני שואל. הרי הם
אבי אבות, הצרות והטומאה. הם גורמים לכל זה. למה אף אחד לא עושה עם זה שום דבר? אני לא מצליח להבין את זה. הרי אם יהודי יעשה איזה הסתה שהיא, הוא ישר נעצר. הרי שמעתי שעכשיו אפילו אנשים בכפרים שעשו כל מיני פרובוקציות וכל מיני דברים שכביכול צידדו בחנות שלהם לטובת מה שקרה בעזה, הפכו להם את כל החנות. וזה הרבה יותר קטן מאשר המסית והמדיח הזה שיושב שם בתוך המסגד. מה זה השטויות הללו? תגידו לי אתם. זה דרך של תורה? יש אנשים אומרים, שמע, המדינה נהיית מדינת הלכה, אני עוזב את הארץ. ועכשיו יותר טובה מדינת הלכה. אתה יודע, אם הייתה פה מדינת הלכה, איך המדינה הייתה נראית? הכי טוב שיכול להיות. כי באמת היה מה שצריך להיות. מחבל יש לו גזר דין מוות. מחבל שזורק אבן, דינו כיורק כדור. אבן הורגת, למי שלא הבין את זה. הם לא זורקים אבן, הם זורקים בלוקים. הם זורקים ברזלים. זה, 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 הם יורים זיקוקים שזה, זה, זה הרג לכל דבר. ומתנהגים להם בכפפה של משהו, תשבור להם את העצמות. תראה לו בראש. הוא יפסיק לעשות את זה. אבל מה? מדיניות של מה? מדיניות של פחדנות? מדיניות של פחדנות? ומדיניות של רפיסות. וזה מלמד את האויב, זה מה שכתוב בתורה, זה אחד הכללות. הגר אשר מתחתך יהיה עליך, יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. זה בכללות שיש בתורה. כל זה כללות. רבותיי, לא מקיימים את התורה? אנחנו בבעיה. צריכים לדעת כמה שאנחנו נתחזק. ברוך השם, עכשיו יש חיזוק עצום בעם ישראל. חיזוק עצום. אנשים מקבלים תובנות אחרות, אנשים לוקחים ציצית. איי, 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 איי. יש כאלה שנשרף להם הלב עכשיו. וואלה, הצבא שלנו מתחיל יד, יד עתה, שמים ציציות, שמים, מה אתה רוצה שישימו דרבוס של מוחמד? בטח שמים ציציות, מה יהודי שם? מה אתה רוצה שאני אלבש, בגדים של כומר? אני יהודי. לאן אני חוזר אם לא למקורות שלי? מה, מה, לא מבין, על מה, על מה הצעקה? ברוך השם, סוף סוף עם ישראל חוזר לאביו שבשמיים, מי אלה כיונים תירופנה אל ארובותיהן, מה יותר טבעי שיונה חוזרת לארובה שלה, חוזרת לקן שלה, לשובח שלה, עם ישראל חוזרים לאבא שלהם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רבותיי, שהרגעים הללו שאנחנו נמצאים בהם עכשיו, זה רגעים גדולים, אבל מה? לנצל אותם. מה הניצול? רבותיי, אני אומר לכם עכשיו, יש, זה זמן כזה שמאוד קל יותר לכוון בתפילה. תשימו לב את זה עצמכם, בגלל שאנחנו, זה הטבע שלנו, אין מה לעשות. חזל אומרים שעם ישראל נמשלו לזית. הזית הזה שאתה קוטש אותו יוצא ממנו שמן, עד שלא תכתוש אותו, לא יצא ממנו שמן. עכשיו, קדשו אותנו. הלבבות נפתחים, עוזרים אחד לשני, פתאום אתה בתפילה, יורד לך דמעות, פתאום אתה מתבונן במילים שאתה אומר. היום הייתי בצהריים, התפללתי מנחה, כי הייתי, לא יכלתי להתפלל פה בישיבה, אז הלכתי להתפלל לפני כן, פה אצל החסידים. אז אני שומע אחד אומר לחבר שלו, אתה יודע? הוא מבוגר היה, איזה בן אדם ב-70-75. אני לא זוכר בהאב כזה. אתם יודעים מה זה בהאב? אצל אשכנזים, אחרי חגים, יש תענית בהאב. בית, היי, בית. שני, חמישי, שני. למה? כי היה חג, ואכלנו ושתינו, אולי חטאנו, אז עושים תענית, שני, חמישי, שני. ככה זה אצל אשכנזים. זה מופיע בשולחן ערוך. אומר, אני לא זוכר מי לפני 50 שנה, באב כזה. אבל מה אתה מתכוון? אומר, אתה יודע, תמיד שעושים באב, אנחנו רואים את כל הסליחות, אז אתה רק אומר את זה. אבל הפעם, ראית את האנשים? הם אומרים את זה מהקישקה, מתוך הבטן, אנשים חיו, אתה רואה אנשים מורידים את מעות, מה קרה? מישהו לחץ לנו על הראש, קיבלנו סתירת לחי כואבת מאבא. אבא כואב לו גם שהוא נותן סתירה. וגם בתוך החושך הוא עשה הרבה אור, כי הוא הציל אותנו. כי הוא נתן לחיילים שלנו, ברוך השם, לצדיקים האלה. אי אפשר לתאר מה זה הצדיקים האלה. אני אומר לכם, רבותיי, אי אפשר לתאר מה זה הצדיקים האלה. אנשים שמסרו נפש, ידעו שהם הולכים למות, אבל למען הצלת העם. אלה, רבותיי, מחיצתם למעלה, למעלה, למעלה. הרב יצחק יוסף הביא, לא זוכר בשם מי זה, שכחתי. הוא כותב שאלה שנהרגו על קידוש השם במשימות האלה, מצד הדין לא צריך לעשות להם אפילו שבעה, כי מיד הם עולים למחיצה הכי גבוהה למעלה בשמיים. אפילו שבעה לא צריך לשבת עליהם. שתבינו על מה מדובר. זה מסירות נפש שאפשר לתאר אותה. אנשים לקחו אותו לבד עם אקדח. תגיד, אתה נורמלי עם אקדח? אלפים של מחבלים, מה תעשה? ואחד הצליח להרוג 30, ואחד 40, חי יניס 1,000 ושניים יניסו רבבה.
יש כאלה, ברוך השם, השם ניצלו, יש כאלה, נרגו. איזה מקום, איזה מחיצה, אי אפשר לתאר, הרוגי מלכות, אי אפשר לתאר, רבותיי, אנשים שמתו על קדושת שמו ידברה. השם נתן לנו סתירת לחי כואבת מאוד, מאוד כואבת. אם זה בהרוגים, ואם זה בפצועים, ואם זה בנעדרים, ואם זה בשבועים. שמעתי שהערב, ברוך השם, היה נס גדול, הערב השתחררה חיילים שלנו, ברוך השם, בפעילות קרקעית, צריכו לשחרר חיילת. חזרה עכשיו הביתה של ההורים שלה, אני שואל אתכם שאלה, מה נראה לכם? מה הרגשה של ההורים עכשיו? מה רמת ה... אתם יודעים, לא זוכר אם סיפרתי לכם את זה פה, סיפרתי לכם שבוע שעבר את הסיפור? סיפרתי לכם את הסיפור עם... סיפרתי לכם את הסיפור עם עם הבחור, איך קראו לו? זה שניצל, שהתחבא מאחורי הסכך, מאחורי הזה, סיפרתי לכם? לא סיפרתי? חיין. אני אספר לכם. אני חייבים לשמוע את זה, רבותיי, זה, אני שמעתי את הסיפור הזה, נסעתי שבוע שעבר, אני שמעתי את הסיפור הזה, יש אחד קוראים לו הרב משה בן לולו, הוא דיבר עם בחור בשם איתי, איתי, שגר בערי, הוא גר שמה, שמו מה מספר, הוא עולה לתוכנית, אומר לו, איתייצ'וק, יש לך סיפור גדול, ספר לנו. אומר, אני הייתי בבית, בערי, הוא גר פה, אומר, בערי זה כמו רש, ככה וככה. אומר, אני גר פה, בצד הזה של הרש, ומתחתית של הרש גרים חמי וחמותי, מחר כאן נכנס חמש דקות. 6:30 בבוקר, הזעקות, מתח טילים, אנחנו רגילים לזה, אבל לא כזה, זה היה כמו גשם. הבנו שמשהו גדול קורה, אבל הבנו מה, בסדר, גברים הרבה. נכנסנו לממד כמו שאנחנו מתורגלים, סגרנו את הממד, חמותי מתקשרת. חמותו מתקשרת, מה היא אומרת לו? איתי, יש כאן מחבלים. תיכנסו להם בחדר ממד, תנעלו את הדלת של הבית, תיכנסו לממד, תנעלו את הדלת, הוא שומע יריות ברקע. אחרי רבע שעה הוא מתקשר, כבר לא עונים לו, כבר רצחו את חמי וחמותו. הוא שומע לאט לאט היריות מתקרבות, הוא כבר מתחיל לשמוע שפה ערבית, הוא שומע שפורצים את הדלת שלו. נכנסו הביתה, הייתה שם הכלבה שלו, הוא שומע 3 יריות בקרבה, הוא שומע אותה צורחת ומתה. הם מגיעים לדלת שלו, של הממד, רבותיי תקשיבו טוב, ערבים, סוסים, אחד מנסה לפתוח את הדלת, הוא אומר, תופס את הדלת בכל הכוח שלי, והוא לא מצליח לפתוח. עוד אחד ועוד אחד, אני מרגיש הרבה ידיים. תאר לך, כולם ביחד לא מצליחים לפתוח את הדלת. אני גובר על כולם. 10 דקות, 15 דקות, הם מנסים למשוך, ואני, אתם יודעים מה זה? אני פעם אמרתי למישהו, אמרתי להם פעם בשיעור במוצאי שבת, שלהחזיק מעמד הרבה זמן בדבר זה קשה מאוד. אמרתי להם, מקל כביסה, קל לפתוח או קשה לפתוח? קל מאוד, נכון? אמרתי להם, יש, כמה זמן אתם מסוגלים להחזיק מקל כביסה פתוח? אחד אומר לי, שעה. אמרתי לו, כך אם אתה מחזיק 5 דקות, אתה מקבל 100 שקל. בא! רבותיי, תראו, אתה מחזיק איזה 3 דקות, אתה ענק. אתה פתאום מרגיש כאילו מישהו שורף לך את האצבעות. פתאום הוא עשה ככה. הבאתי את זה בכוונה מקל כביסה. הוא צרח כאילו מנשך אותו נחש. אמרתי, מה קרה? התייבשו לי האצבעות. רבותיי, הבן אדם הזה מחזיק ידית של דלת של ממד. יודעים שזה ממש לא נוח. היא הולכת ככה, נכון? כלפי מעלה. והם לא מצליחים. הלכו, הביאו לום. התחילו לדפוק על הידית של הדלת לשמור אותה. גם לא הצליחו. אז הם יצאו, מה הם עשו? כמו שהם עשו להרבה. הדליקו את הבית, שהם יחנקו בפנים מהעשן. הוא מתחיל לראות שהעשן נכנס לחדר. הוא ואשתו, 2 תאומים בחדר. גיל 2.5. הוא אומר לאשתו, תשמעי, אם לא ימותו מהם, ימותו מהעשן. תראו איזה נאיבי הוא היה. יאללה, בואי, אני פותח את הדלת, נסגר את עצמנו אליהם, בטח אם ראו תינוקות, הם רחמו עלינו. רבותיי, הוא בא לפתוח את הדלת, הדלת נעולה, השם נעל לו את הדלת. נסה לפתוח בכל הכוח, אין פתיחה. אין תזוזה. אין, הדלת נעלה. מה עושים? אומר, טוב, נפתח את החלון, שיכנס את האוויר, אבל שלא יראו עלינו, אז הוא פותח בזהירות לראות שאין אף אחד, הוא פותח, השטח ריק. הם גרים קומת קרקע, אומר לאשתו, בואי מהר, תרדי. אומר איתה מהחלון, מוסר לתינוק אחד, מוסר לת השני, הוא עובר מהחלון, איך שהם בחצר, מלא מחבלים מסביב, הם יושבים, יש להם שם עץ, יש להם עץ, דקל לנשיא. תראו לעצמכם רבותיי, הוא יושב על הברכיים, אשתו על הברכיים, הוא מחזיק ילד, מחזיק הילד, הם לוקחים ענף מהדקל לננסי, הוא שם על הפנים שלו, היא שם על הפנים שלה. זה לא בדיחה. אתם יודעים כמה חללים יש בדקל, נכון? רואים או לא רואים?
זה אפילו לא ליצנות. אומר, 4 שעות אנחנו ככה, מחבלים 30 סנטימטר מאיתנו ולא רואים אותנו. אומר, אני צועק, אומר לו, מה אמרת באותם שעות? מגיד לך את האמת? בקיבוץ שאני נמצא, אין שבת, אין כיפור, אין חגים, אין כלום. זה אנשים שהם, כלום, כלום. אומר, אני לא ידעתי מה להגיד, רציתי להגיד, רציתי לצורק לשם, לא יודע מה. אומר, ידעתי רק שמה ישראל, השם כשהוא אחד, ברוך שהוא קדום למד. יותר מדי, אני לא יודע גם מה, ואהבת, אני גם לא יודע. אומר, אמרתי, שמה ישראל, שהוא קדום, ברוך שהוא אחד, שמה ישראל, לא יודע. עכשיו, תגידו לי, איך הילדים לא בוכים? ילדים בגיל 2.5, יושבים על הברכיים 4 שעות? לא בוכים. 4 שעות. תקשיבו טוב, רבותיי, הם יושבים שם, מתחבים, והם לא רואים אותם. אתה יודע, זה מוריד עצם, אומר לו, תגיד לי, איך הלב שלך היה באותם שעות? איך הוא דפק? על כמה? שאלה אכזרית. אז הוא אומר לו, הוא אומר, הרגעתי, זה עולה לי לגרון. אני רק לרגע רוצה לברוח ולשאול אתכם, מה נראה לכם ההרגשה של ההורים עכשיו שהילדה שלהם באה הביתה? מי שיכול לתאר את הגודל השמחה הזאת? אפשר לתאר? בחיים לא. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מה גודל השמחה של הקדוש ברוך הוא שאנחנו חוזרים אליו? שאנחנו עבודים? יש למישהו לתאר משהו כזה בשכל שלו? לראות חיילים לפני שיוצאים לקרב, אומרים, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הושיענה, אנא... וואו! רבותיי, זה לראות את עם ישראל בתפארתו. זה לראות עוצמה של צבא. זה לראות צבא שהולך והורג ולא אשוב את קלותם. הם נמצאים שם, רבותיי, והוא אומר, תלכו כבר, עם מחשמם שילכו. הוא אומר, לא. הם הביאו, הם עכשיו בוזזים. אתם מבין, יש להם זמן. הם בוזזים. מכניסים לבית, לוקחים, כמו את אל תזכן, לוקחים את המכונה לגביזה, לוקחים את המייבש, שמים על האופניים, גונבים אופנועים, גונבים קלנועיות, עכשיו יש אופניים של הקיבוץ שלהם סבל כזה, מאחורה כמו רשת כזאת, נכון? שמים על זה, הוא אומר, נכנסו למחסן שלי, הוא אומר, יש לי מלא ציוד, מאוד יקר של כלי נגינה, הוא אומר, לקחו את האורגן, לקחו את הטופים, לקחו את זה, הוא אומר, אין משהו ש... הוא אומר, לכו כבר, יבח שמם, שעתיים הם רק לוקחים, טוב, תלכו! רבותיי, הבית נדלק, והאש מגיעה אליהם, הוא אומר, עכשיו לאן נברח? הוא אומר לאשתו, תקשיבי טוב, אני רץ, ואת רצה. תפסי ילד ורוצי. אשתו מהבעלה רצה לכיוון השני. הוא אומר, לא ידעתי מה לעשות, נתתי לצרכה, בוא ילד! הוא אומר, רצה איתו, איפה? עכשיו, הוא אומר, כל החול קופץ, כדורים מכל הכיוונים, אף אחד לא פוגע בהם. רצים, רבותיי, יש שם פסולת של גזם, הם נכנסו בתוך הגזם, ושכבו שם עוד כמה שעות. עד שהצבא בא והציל אותם. עכשיו תקשיבו למה שאני מספר לכם. תראו מה זה שומר מצווה לא ידע דבר רע. תקשיבו, אני אומר לכם, אני שמעתי את זה. הם לא דיברו על זה, אבל אני ראיתי את זה. אני לא יודע איך הם שמו לב לזה. הוא שואל אותו, תגיד לי, יש איזה משהו מיוחד שעשית בזמן האחרון? מה עשית? מה אגיד לך את האמת? הקיבוץ שלנו, אין שם כלום. היה סוכות. ופתאום שאלתי את עצמי, בוא'נה, הילדים שלי בגיל 2.5 לא יודעים מה זה יהודי. הם לא יודעים מה זה סוכה. אני רוצה לבנות סוכה לכבוד השם. מה? אבל מה, אני אבנה סוכה, אני אקנה סוכה? זה לא נראה שעשיתי מצווה, אני רוצה לבנות. אומר, הוא חתך עצים בשביל העמודים של הסוכה. תראו לעצמכם. הכל הוא בנה עבודת יד. עליתי וחתכתי דקלים, נתקרתי, ועשיתי את הסוכה, ועשיתי קידוש בסוכה. אומר לו, תגיד לי, בקיבוץ לא צחקו עליך? אומר לי, מה לא צחקו עליי? לא אכפת לי מהם. לא רואה אותם. אתה הבנת את מה שאני הבנתי? מי הציל אותו? השם. מי הציל אותו? עצים. הוא התחבא מאחרי דקלים, מאחרי עצים. הוא היה בתוך סוכה. מי הגן עליו? עצי הסוכה. אתם מבינים מה זה, רבותי? הבן אדם ניצל. הוא ואשתו ושתי תינוקות בגיל 2.5 תאומים. מטורף! רבותי, איך אפשר לא לראות? הוא שואל אותו, תגיד לי, מה, אתה מניח תפילין? אומר לו, עכשיו, כל יום אני מניח תפילין. אני שומר כל יום, אומר לו, אני מתפלל השם, אני זועק. וואו, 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 וואו. איך אפשר לא לראות את הקדוש ברוך הוא? תראו מה כותב הרמב״ם. הנה האיגרת שלו. אחינו, ידוע לכם שהקדוש ברוך הוא פילנו במאמורות אבותינו בתוך אומה זו, שהיא אומת ישמעאל, שרעתם חזקה אלינו, ומתחכמים להערה, ולמאוס אותנו כמו שגזר עלינו התברך, באויבינו פללים, ושלא תעמוד על ישראל אומה יותר אויבת ממנה, ולא אומה שהרעה בתכלית הרעה לדלדל אותנו, להקטין אותנו ולמאוס אותנו כמוהם. שאפילו דוד המלך שראה ברוח הקודש כל הצרות העתידות לישראל, התחיל לצעוק ולקונן בלשון האומה, מרעת בני ישמעאל ואמר, אוי עלי כי גרתי משך שכנתי עם העולה כדר, העולה כדר זה ישמעאלים.
עורך זכר קדר משאר בני ישמעאל. לפי שהמשוגע הוא מבני קדר. מי זה המשוגע, אתם יודעים? מוחמד, הוא קורא לו המשוגע. כמה זמן הרמב"ם קורא לו המשוגע? כמו שהוא מפורסם מייחוסו, ועוד דניאל לא סיפר קטנותו, ותקנותו ודמיון בחוץ ישמעאל שתיקנה במהרה, שכן אמר ותיפול ארצה מן הצבא ומן הכוכבים ותרמוס, ואנחנו בעודנו סובלים שעבודה, שעבודה וכזביהם ושקרותם למעלה מיכולתנו, שמיכולת האדם כוח לסבול. ויהי, כמו שאמר דוד הנביא, קרש לא ישמע וחילים לפתח פיו וכו'. בקיצור רבותיי, כל אחד, מה הוא כותב בהמשך? ושקרו לשתוק ממנו וסמכו זה לפסוק שכתוב בשם בניו, הוא משמע ודומה ומסע, שמע, דום, סע, כבר הסכמנו כולנו גדולים קטנים לסבול שיבודם, שכן אמר ישעיהו, גבי נתתי למכים, לחיי למורתים, פניי לא הסתרתי מקלימות ורוק. ועם כל זה, שימו לב, לא נוכל להינצל מרוב פרעתם ופחזותם, כל זמן וזמן שאנו רודפים שלומם, והם רודפים אחרינו בחירום ובמלחמה. אל תחפש לעשות איתם שלום, אומר הרמב״ם. כמו שאמר דוד המלך, אני שלום וכי אדבר, המה? למלחמה. כל שכן אם נעורר עליהם, עלינו ונקרא במלכות בדברים בתהילים ושקר, עלו נסכן נפשותנו ונבוא לידי מיטה. לכן רבותיי, אין לנו שיעור אלא התורה הזו. ישמעאל, שבימיו שיצר לישראל, ישמע הקדוש ברוך הוא את צעקת עמו ישראל מפני צרתם של הישמעאלים שעושה להם. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת ולהנחיל את הדברים לתוך המוח ולדעת רבותיי, השעות הגדולות הללו, זה שעות גדולות מאוד, תדעו לכם, זה שעות גדולות, זה שעות של כמו יום כיפור, זה שעות כאלה שהלבבות פתוחים לתשובה. וכל אחד מאיתנו צריך להרר בתשובה. וכל אחד צריך להדביק את השני בירורי התשובה. לחזק את האחרים, לגלום לעוד יהודי אחד להניח תפילין, לעוד יהודי אחד לבוא לראות מה זה שבת, לקחת אותו לשיעור תורה. רבותיי, לבבות פתוחים עכשיו, פתוחים, סיפר איזה אחד דיבר ברדיו, הוא מסכן אשתו והילדים שלו נרצחו, השם יצילנו, איזה פחד. אז הוא מספר שיש לו תלמידים, הוא איזה רב בזה, והוא היה גם בצבא, אז יש לו גם כל מיני תלמידים שלמדו אצלו גם מקצועות אחרים. אז הוא אומר שהם חילונים גמורים ומתקשרו אליו ושאלו אותו איפה הם יכולים ללכת לשמוע שיעורי תורה. הוא אומר, אנשים רחוקים לגמרי. איפה הם יכולים ללכת לשמוע שיעור תורה, לשמוע מה התורה אומרת. עכשיו כולם הלבבות שלהם פתוחים. עכשיו זה הזמן רבותיי. וגם הלב שלנו פתוח. אז יותר לכוון בתפילה, יותר לשים לב לקדושת בית הכנסת, יותר להגיד קדיש, לענות קדיש, אמן, יש, אמן, רבה בכל כוחו שקוראים לו גזר דין, של 70 שנה לרעה אפילו הופכים אותו לטובה. להיזהר כשיש בבית כנסת ספר תורה פתוח, אסור לדבר. מרן בסימן קוף מ"ו, כותב, מי שמספר, מרן כותב בספר, שכיוון שנפתח ספר תורה אסור מלספר, שנאמר ופתחו עמדו כל העם. זה נורא והיום, ומי שמדבר באמצע מה משנה ברורה כותב שם בביאור הלכה, הוא אומר, אוי להם לאותם אנשים. איזה דבר נורא הם עושים, שחס ושלום אפילו אלה שיוצאים באמצע קריאת התורה, אנשים לא יודעים הלכה, צריך לדעת הלכות. בית הכנסת שעכשיו קוראים בתורה אסור לדבר, ואפילו בין גברה לגברה אומר מרן, בין עולה לעולה אסור לדבר, שמה יימשך בדיבור. אסור לדבר. ואסור לצאת באמצע קריאת התורה, אם לא בין גברה לגברה. זאת אומרת, אם אדם אפילו צריך להתפנות, צריך לחכות בין עולה לעולה לצאת. סתם לצאת, אסור אם לא בצורך גדול. ואם אדם נמצא באמצע קריאת התורה, אפילו שהוא לא מתפלל פה. תראו לעצמכם, רבותיי, בא בן אדם מבחוץ. נכנס פנימה, ובמצום נמצאים בקריאת התורה. בואי נה, אני כבר התפללתי, שמעתי קריאת התורה. אסור לך לצאת החוצה. אתה חייב להמתין בין עולה לעולה, ואז לצאת. אבל אני שמעתי, אין שום קשר. אתה נתפסת בקריאת התורה, אסור לך לצאת. כי עליו נאמר, בר מינן, שימו לב למילים, מפחיד, עוזבי השם יכלו. מדהים אז איכלו, בר מינן. כמה צריך להיזהר? כמה צריך לשמר? מצד אחד לבוא לבית הכנסת זה זכות גדולה, מצד שני זה אחריות גדולה. צריך לדעת, הלו, אתה בא לבית הכנסת. כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, אין זה, איך אומר עבירה יעקב אבינו? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. זה מקום קדוש. המקום הזה שאני נמצא בו מקום קודש, אדמת קודש. אני צריך להיזהר ולהישמר. איך נקרא בית הכנסת בימינו? ואי להם מקדש מעט, זה נקרא בית מקדש. מישהו יעיז בבית המקדש לעשות דברים שלא ראוי. כמה צריך להיזהר? כמה צריכים להישמר? שאנחנו נשמור את הדברים הללו, הזוהר הקדוש אומר, השם יילחם לכם, שם כתוב ביציאת מצרים, ואתם תחר ראשון? אומר הזוהר, מתי השם יילחם לכם? שאתם תחר ראשון בבתי כנסיות ובתי מדרשות. סתום את הפה.
אז המלחמה שלך תהיה גדולה. השם יעשה את המלחמה. השם איש מלחמה, השם שמו. ומלחמות אני עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. זהו. אבל זה אנחנו צריכים זכויות. אנחנו צריכים עכשיו בבנק הזכויות להוסיף ולהוסיף, לדחוס אותו, שהזכויות יהיו גדולות. היום בצהריים הזדעזעתי, נשרף לי הנשמה, ריבונו של עולם, שמעתי שמסכן אחד חייל, התהפך עם הטנק בצפון ונהרג. כמה זה כואב, ריבונו של עולם. תן לנו את המערכה הזאת נקייה, בלי מתים, בלי פצועים, לא רוצים פצועים. רבותיי, לא מוכנים לזה, ריבונו של עולם, לא מוכנים, לא רוצים פצוע אחד, גם שלא יחתך שרת לו האוזן. אנחנו רוצים, יוצאים למלחמה כמו בימי משה, יוצאים, הורגים, חוזרים, שלמים, שום אחד לא נפגע. ואני אומר עוד הפעם, רבותיי, זה לא דבר שאנחנו יכולים לבקש אותו שזה מופקע מהמציאות. לא, כך צריך להיות בעם ישראל, זה הטבע של יהודי, כי השם איתם. אם חס ושלום, חס ושלום, בר מינן, מישהו נופל, רק בגללנו, בגלל העבירות. כל אחד צריך לדעת לקחת את האחריות על עצמו. אתה נמצא בבית הכנסת, יש לך אחריות של כל החיילים עכשיו. יש לך אחריות של כל החיילים. אתה נמצא בשמירת שבת, יש לך אחריות של כל עם ישראל. תיקח על עצמך אחריות, תבין. כל מצווה, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. ומצווה אחת, וואו, השרב שהכריע עצמו בכל העולם כולו לחף זכות. לכן רבותיי, זה העת, זו השעה, זה הזמן, שכל אחד מאיתנו ירגיש את האחריות. רבותיי, אנחנו נרגיש אחריות? וואו, וואו, איך אנחנו בעזרת השם נצא וידנו על העליונה ועוד איזה על העליונה. לא מעניין רבותיי אף אחד. מי את ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חצי רינתן, צועק הנביא. אתה מפחד מבני אדם? מי זה? מי זה כל הגויים? כלום. עין ואפס. קדוש ברוך הוא בשנייה משמיד את כולם. אמרתי לכם, לו מי שומע לי, ישראל בדרכה יהלכו, כמעט אויביהם מכניע. מה זה כמעט? אומר רבנו יונה, במעט. בשנייה אחת כל האויבים נכנעים, כולם מתים. אף אחד לא יכול להתעסק איתנו. אנחנו חושבים איך נעשה, מה נעשה. עזוב מה תעשה, אתה לא צריך לעשות כלום. תן לקדוש ברוך הוא את העבודה. איך הוא עשה לסנחריב? בלילה אחד השבית מיליונים. מלאך השם עבר ועיקה בהם. איך אנחנו מתקרבים לחנוכה? איך מעטים ניצחו רבים כאלה? אי אפשר לתאר את זה בכלל. אנחנו תלויים בכוחות, אנחנו תלויים בעוצמות, לאורך כל הגלויות, תראו לי, איפה, אין לנו כוח. איך העם הזה שרד? איך אחרי שואה כל כך נורא דווקא אז, אחרי הריקבון הגדול, קמה מדינת ישראל, פילי פלאות ניסי ניסים. איך ארץ ישראל רבותיי לא עירה פניה לאף אדם? לא עירה פניה לאף אדם. ככה כתוב בפורש בנביא, כל מי שיבוא לארץ הזאת היא לא תצמיח לו כלום. כך אומר הנביא, כולם ניסו את זה. הבריטים היו פה לא גדל להם כלום. אף אחד לא יצטרך גדל בארץ הזאת כלום. כלום לא גדל להם. איך שעם ישראל הגיע רבותיי? איזה הפרחת שממה, הכל גדל פה, מה לא גדל? השתבח שמולד. יותר מזה אני אספר לכם. אתם יודעים שבגוש קטיף, זה שהחזירו אותו והחמולוג הזה, החזיר להם אותו והרביא אותנו לצרות, ואז בזמנו מרן הרב עובדיה אמר, אוי ואבוי ההתנתקות הזאת, אוי ואבוי, והמילים של הרב, הם יהיו שם, הם יראו טילים על אשקלון ועל אשדוד, צחקו על מה שהרב אמר. ואז הרב עובדיה אמר, זה השרון הזה שעשה ככה, השם ייתן לו בנה אחת בראש שלו, ישן ולא יקום, וככה היה לו, הוא קיבל את הכללה של הרב, היה במיטה כמה, 7 שנים, היה שוכב כמו פגר, הוא לא שמע בכל הרב, הרב דיבר איתו, הוא לא הקשיב. גוש קטיף. עד היום כולם מכירים ירקות של גוש קטיף. ככה קוראים לכל הירקות שהם ללא תולעים, שעושים להם את כל הפרוצדורה הזאת שלא יהיה בהם תולעים. מי עבד אצל היהודים שם בגוש קטיף? כל הפועלים הערבים, מעזה, היו עובדים איתם. ואחרי זה כמה פעמים סכנים יהודים שהבינו שנים, 30 שנה, 20 שנה, הבינו בן אדם, דקר לו סכין בגב, רשע מרושע, אוכל לחמי, גדיל עליי עקב, אתה חי בזכותו, כלב, אותו נבל החליל הזה, שמייעשה אותו חליל צד, יחלל את כל גופו חלולים חלולים, עם מחשמו, בא עובד אצלהם בבית, נותן להם את כל המידע על בתים, מה יש להם, מה אין להם כדי שיהרגו אותם, רשע מרושע, אוכל לחמי, גדיל עליי עקב. כשהוא לא יעבור להם בשתיקה, תדעו לכם, הם יקבלו כאלה פצצות שלא חלמו בזה. אבל הנה רבותיי, גוש קטיף, כולם יהודים שם ערבים. אתם יודעים שיצאו משם מהצבא שלנו? הוציאו את כולם. הערבים, מי יודע יותר טוב, הם יודעו יותר טוב מהבעל הבית איך לעשות את כל מה שגוש קטיף. רבותיי, אני קראתי את זה כתבה שלמה. הם ניסו לעשות ירקות גוש קטיף, לא צמח להם כלום. והם לא מבינים למה. אין, לא צומח. כשהקדוש ברוך הוא אומר, תשמעו, בנים שלי לא פה, איך מפה? כלום לא גודל. חסה לא תגדל לכם. הגמרא במסכת פסחים אומרת, שחסה אוכלים בליל הסדר.
שזה המרור שלנו. רואי, אתה עובד בחנות ירקות, חסה זה מר? הגמרא שואלת, חסה זה לא מר? חסה זה מתוק? אומרת הגמרא, תחילתו מתוק, בסופו מר. זאת אומרת, אם תשימו לב, יש לו מתיקות בהתחלה, בסוף מרירות, נכון? זה החסה. וגם השורש שלו, מר. אומרת הגמרא, כך היה שיבוד מצרים. התחיל במתיקות, פרעה בא, כמו שיודע, כמו שלא יודע את המדרש, המדרש אומר, פרעה בא בהתחלה, עבד בלבנים. כולם ראו את המלך עובד, באו לעבוד. אחרי שעבדו, אמר להם, עכשיו תעשו כמו מה שאמרתי, לא תזוזו ממה שאמרתי. ככה זה התחיל. הגמרא אומרת, ולמה אוכלים חסה דווקא בליל הסדר? מה זה חסה? הרי יש כמה סוגי מרור. חסה, אולשין, חרחבינה, תמחה. למה דווקא בחרת בחסה? אומרת הגמרא, מה היא חסה? זה חס רחמנה אלן. מה זה חסה? שהשם חס וריחם עלינו וגאל אותנו ופדה אותנו במצרים. אז חסה זה רחמים. חסה זה ששם פדה אותנו וחסה עלינו. השם ייתן להם לגדל חסה, לאלה שאין להם חס, אין להם רחמים. לא יגדל לכם לא חסה, וגם לא שמיר לא יגדל להם. תולעים יגדל להם אולי, אולי יפוך. מה שלא היה לפני זה, רק זה יגדל להם. תולעים יגדל, בגוף שלהם יגדל תולעים. עם בחשמה, שיוכלו אותה. אבל זה כל אחד צריך לדעת, רבותיי. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. אף אחד, בין לטוב, בין למותם. מי שמגיע טוב, קבל טוב. מי שמגיע רע, איך אנחנו אומרים שם בגדל אלוקים חי? נתן לרשע רע, כרשעתו. הצדיק יקבל כצדקתו. כל אחד, לפי מה שעשה, זה מה שיקבל. מי ומי ההולכים? מי ומי ראשי תיבות? מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. חלס, זהו זה. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו ידע, עכשיו זה השעות הגדולות שלנו, להראות לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו אוהבים אותו. כמה אנחנו אוהבים אותו. כמה אנחנו מוכנים לעשות למענו. כמה אנחנו לא בוטחים בשום דבר, אלה ברכב ואלה בסוסים. אנחנו לא בוטחים לא בברזל שיש בטנק, ויודעים שהכל שברירי ולכל דבר יש משהו שיכול לבוא נגד. יש דבר אחד שאף אחד לא יכול להשבית אותו. אתם יודעים מה זה? זה התפילה שלנו. אין שום כלי נשק שיכול לפרק תפילה. לא טיל, אולי יעשו עוד מעט, טיל נון תת, נון תף, נגד תפילה. לא יודע, אולי. אבל אין כזה טיל ולא יהיה כזה טיל. אי אפשר להמציא כזה טיל. ותדעו לכם רבותיי, שם מי שיראה בסים בפתילים, פרק מפי ג', אז שם כתוב, עשה להם כמדיין, כסיסרה, כיבין בנחל קישון, נשמדו באין דור, אין דור זה שם של מקום, היו דומן לאדמה. מה זה נשמדו באין דור, היו דומן לאדמה? זה שנשמדו באין דור, הבנתי, מה זה דומן לאדמה? אתם יודעים מה מפרשים שם, מפרשים? דומן, הגופות שלהם נהיו זבל לאדמה. וזה מה שקורה עכשיו איתם בעזה האלה. הם נהיים זבל לאדמה. מלא גופות של מחבלים על האדמה, והם מזבלים את האדמה. איך תדע, אולי שם יגדל חסה. אולי. אני לא יודע, אולי שם יגדל חסה. יבח שמם ויאבד זכרם. מה שעשו לעם ישראל, זה חוזר על המוח שלהם חזרה. ישוב עמלו בראשו ועל קודו חמסו ירד. חמסו ירד, זה החמאס. חמסו ירד. בעזרת השם יתברך, נראה בקרוב בישועת השם. בעולם יעזור, יחזיר את הבנים שלנו בריאים ושלמים הביתה. לא תיפול שערה משערות ראשה מארצה. שמשמור את כל עם ישראל שנמצאים בכל מקום. ושבו בנים לגבולם, שכל אחד יחזור על הבית שלו לדרום ולצפון. באין מפריע. אין שום דבר מסביב, לא מחבלים ולא שום דבר. לא יראו ולא ישחיתו בכל גבול הר קודשי. נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. רבותיי. הנה, ברוך השם, עוד מיזם חדש. אתם רואים, אנחנו לא שוקטים ולא נחים. הספר החיזוק היומי הגדול. תראו מה קרה לו, היה לנו פה, הוא ילד, הילדו קטנים, הבנים שלו. זה הספר הזה, רבותיי, יצא בשביל לתת אותו לחיילים. אתם יודעים, לשאת כזה ספר גדול, ככה כמו זה, זה לא פרקטי ולא ענייני. אז תראו מה עשינו, ברוך השם, הספר הזה יצא החיזוק היומי, בקטן, בפורמט קטן, כדי לחלק אותו לחיילים. בעזרת השם, כמה הגיע היום? 1,000 כאלה כבר הגיעו היום, ברוך השם, ועוד היד נטויה הלאה. אז בעזרת השם יתברך, קודם כל א', מי שמכיר אנשים שיוצאים לדרום או לצפון, שרוצים לקחת ציציות לחיילים, יכול לגשת. מי שמכיר חיילים, אנשים שיוצאים לשטח או חיילים שבאו לחופשה קצרה ורוצים לקחת, שלח אותם לפה תהילים, וגם בעזרת השם החיזוק היומי יוצא לשטח. רבותיי, זה דברים שמצילים. זה דברים שמעלים את הרוח של החיילים שלנו, את המורל שלהם, הם קוראים, הם רואים, בואי נעשם איתנו. תראה, כל מאמר פה נותן לאדם כוח. לכן רבותיי, מי שיודע שמי שרוצה, ישלח אותו. דבר שני, מי שרוצה להיות שותף במיזם הזה, לתרום, הרב, אני רוצה לקחת ולזכות את החיילים,
היגש, הרב, אני רוצה לתת 500 שקל, אני רוצה לתת 1,000 שקל, אני רוצה לתת 2,000 שקל, מה שאתה רוצה, חברים, אחד יכול להיות חברמן ולהתאגד, תגיד, אני לא אצליח להשיג, הולך אומר לאחיו, תביא 100, אחותו תביא 200, חבר שלו יודע שיש לו, תביא 500, בא הרב, הנה, הבאתי 2,000 שקל, יאללה, מוצאים עוד חבילה לשם. רבותיי, תדעו לכם, השטח היום, ברוך השם, בוער באש יוקדת לקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם, החיילים, פילי פלאות, אני לא ראיתי דבר כזה, לא חושב שמישהו ראה דבר כזה, כזה מצב שהיה אי פעם. השם איתנו, תדעו לכם, השם איתנו. אנא אדוני יושיע, אנא אדוני הצליחנה, ממש ככה. יהיה הצלחה ויהיה ישועה גדולה, בעזרת השם. אני אומר לכם, זה שעות גדולות, ואנחנו צריכים לנצל אותם עד תום. שכל התאמצות שלנו, רבותיי, זה עוד ציפורן של חייל לא נופלת. אני אומר לכם, הלב שלי, הבטן שלי מתהפכת, בימים האלה מתהפכת לי הבטן. אתמול בלילה דיברתי עם תלמיד שלנו, השם ישמור אותו, דביר, דביר בן גאולה, שהשם ישמור אותו ביחד עם כל החיילים. אשתו התקשרה אליי לפני כן, בן פורת יוסף ילדים בבית, הרב תתפעל עליו עכשיו, היום הוא נכנס בלילה לעזה, התקשרתי, דיברתי איתו, אמר לי, הרב, אני מדבר איתך, עוד מעט לוקחים לנו את הטלפונים, אנחנו עושים פנימה. זה מפחיד. אבא עם ילדים, בואי נע, ילדים, האישה, אמא, ההורים, מחכים בבית, בואי נע, חבר'ה, יש מלא כאלה, ילדים להורים, אבות לילדים, אי אפשר, אי אפשר לשאת את זה שאנחנו נשב פה נחלום חלומות, כל אחד צריך לקחת על עצמו חיזוקים, ובעזרת השם יתברך ישועה גדולה, לאדוני הישועה על עמך וירחתך סלע, 100 שקל החיזוק היומי, השם ייתן לך משלות לבחד דובר בך, משה, יש עוד מישהו שרוצה לקחת, זכות גדולה. טוב, מי שירצה ייגש, ברוך אדוני לעולם אמן ואמן, מי זוכר בפתיחת ההיכל היום? מי? גם אלה שנמצאים בשידור עכשיו רבותיי ושומעים אותנו, הנה אתם רואים, הנה זה לפניכם, החיזוק היומי כמו שהקראת אותם בגדול, הפורמט הקטן שהולך לחיילים, יש פה 1,000 חתיכות שהולכות לצאת לדרך, ועוד היד נטויה רוצים להוציא עוד, אנחנו כל הזמן משגעים שם את הבית דפוס, הם עובדים בימים האלה ללא לאות, אנחנו לא עוזבים אותם, אנחנו לא עוזבים אותם לרגע. לכן רבותיי, אנחנו מצפים לכם שתעזרו. מי שרוצה 03-909-1313, להתקשר למשרדי הישיבה, 03-909-1313, להגיד, אני רוצה לתרום לתציעות, אני רוצה לתרום לתהילים, אני רוצה לתרום לחיזוק יומי, וזו זכות גדולה שלכם.